בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורת דרך באינסטגרם Travel with דפנה, מה עניינים? בסדר, בוקר טוב, מה נשמע? מה שלומך דפנה? בסדר. כמה חדווה. את כל כך פינה של חמישי. מה, אין קול יותר טוב מזה לחמישי. אין שיבוץ יותר טוב מזה. זה מאזן את הקובו של כל השבוע. דפנה, אבל אין לנו הרבה זמן היום, אז יאללה, נקפוץ אל הטיול. דפנה? דפנה? תראו מה זה, רק ה... רק דיברנו על כמה הקול הזה חשוב, והוא שתק באלימות. אז היא גם בטח לא שמעת המחמאות. נכון. לא יודע מתי התנתקה, אבל לא נחזור על זה. לא, אל תגידו, אל תגידו. שתאזין דפנה? חזרתי. שמעת מחמאות? שמעת מחמאות? לא. היו הרבה. אבל אין לנו זמן, אז בואי נקפוץ אל הטיול, אוקיי? טוב, אז אחרי שהגיעו השבוע, הגשמים ראשונים, היה לי חשק לפינה סתווית על גבול החורפית, ונספר על מקום שמציס סיידר אלכוהולי חם, ועל תצפית מקסימה עם ירוק בעיניים. אולי נספיק גם ביקור בכנסייה, הכל בערי ירושלים סמוך לכביש אחד, קרוב אחד לשני. אז נתחיל במקום שמציס סיידרים אלכוהולים כל השנה, ובחורף יש להם גם את הגרסה החמה, קוראים להם המצסה, הם במושב יד השמונה, ממש קרוב לאולפני הטלוויזיה של נווה אילן, ואפשר לבקר שם בימי שישי לסיור עם טעימות ב-11 באחת. הרעיון שלהם הם שהם רוכשים מחקלאים סחורה של פירות שנפסלו לשיווק. אתם יודעים ש-20% מהתוצרת החקלאית נפסלת במטע או באריזה. כן, כל מיני תפוחים ואגסים, קטנים מדי, גדולים מדי, עם איזה קטם, מכה, אבל הם טובים לאכילה, ובעצם במקום שהם יזרקו, המצסה קונה אותם, עושה מהם מיצי פירות, גם טבעיים וגם משקאות אלכוהולים. קים את המקום בחור בשם תומר צור, זה עלה לו כשהוא עבד במטעים בצוב, עבורה איזה כמות אדירה של פרי נזרקת לפח. וגם מה שיפה זה שאת רוב הפירות הם קונים חקלאים בצפון, מאביבים, ברעם, ראש פינה, הרי תפוחים צריכים אקלים קר, ובמלחמה, כמו שאתם מתארים לעצמכם, החקלאים האלה נפגעו קשות, מעריכים שלפחות 30% מהיבול או נשרף, או נמצא באזור שלא ניתן היה להגיע אליו, ולכן פשוט נרכב, חלק מהחקלאים הציוד נשרף, טרקטורים וכולי, אז זה נחמד לדעת שאותם חקלאים מצליחים כן למכור את הסחורה שלכאורה לא צריך. וזהו, ואני אגיד שבארץ הסיידר האלכוהולי הוא פחות מוכר, התרבות הזו באירופה ובמיוחד בצרפת, אנגליה, ספרד, זה משקה מאוד נפוץ מאז ימי הביניים. בברים יש ברז סיידר, הצרפתים נוהגים לשתות אותו לצד קרפ ברטון. אז לא כל כך מייצרים סיידר אלכוהולי בארץ, ומי שמייצר כבר, אז עושה את זה בדרך כלל מרכז תפוחים ולא מפרי טרי, אז זה בהחלט הבדל בטעם. משם אנחנו יכולים להמשיך לפיקניק במצפור לוקי, זה נקרא. כמה דקות נסיעה, מגיעים לשם דרך מושב נווה אילן. יש שם שורה של ספסלים מול הנוף שהסדירה קקה לכיוון דרום מערב. תופים אל ערי ירושלים עם אין סוף של ירוק, של עצים, מקום ממש מרגיע, אפילו רומנטי. ובאמת, רוב העצים שאנחנו מביטים אליהם הם כמובן נטועים. וזה מעניין לדמיין רגע איך הארץ נראתה לפני שנטעו את כל העצים האלה. קקל קמה ב-1901. תארו לכם שבמשך מאות שנים לא רק שכמעט ולא נטעו עצים חדשים על ידי האימפריות ששלטו כאן, גם נחרטו הרבה מאוד עצים, והמראה של הארץ היה שונה לגמרי. ומתארים את זה כל מיני נושאים שביקרו כאן במאה ה-19, לפני בערך 150 שנה, מתארים בין השאר כמה היא קרחת עזובה. מרק טוויין, איך הוא טינף, מרק טוויין. הוא ממש טינף, הוא מבקר כאן ב-1865, והוא כל כך ציפה לראות את ההולילנד, שעליה הוא גדל בשנה. את החלב ודבש וכל האירוע הזה. בדיוק, עליה הוא קרא בבייבל, והוא מתאכזב עד כלות נשמתו. הוא מטייל בארץ בהרבה מקומות, בין השאר באתרים הקדושים לנצרות, וכותב למשל את הדברים הבאים. ציטוט, נדמה לי שמכל הארצות בעלות הנוף המדחדך, ארץ ישראל מחזיקה בכתר. שואו! ספרייה נפתחה. זה לא הסוף. הקברות קרחות, טבען דהוי וצורתן רחוקה מלשובב את העין, זוהי ארץ משמימה, חסרת תקווה, שבורת לב.
וגם הוא לא היחיד, עוד סופר ידוע, הרמן מלוויל, הסופר של מובי דיק, מבקר כאן כמה שנים לפני טוויין, מסכם את החוויה ככה, שום ארץ אינה יודעת לחסל ציפיות רומנטיות כמו פלסטינה, ובמיוחד ירושלים, לרבים האכזבה שוברת לב. מה, הייתה תיירות תנפת כאילו? איך כל הסופרים האלה הגיעו לפה? אתה גם נוסע שט באונייה, 8 שבועות עד שאתה מגיע לפה, אתה בטח עושה בילדאפ לעצמך, פתאום אתה רואה את הגבעות המסולעות האלה. דפנה, אנחנו חייבים לסיים, אבל כל הפרטים וכל השאר יעלה בפייסבוק, כולל הכנסייה, כולל כל מה שמסביב, זה נראה מאוד מהמם בתמונות. ותודה רבה. תודה דפנה. שבת שלום. ביי ביי, חפשו את דפנה באינסטגרם, Travel with דפנה.